עכשיו למבחן הסל, איפה נמצאת עגלת הקניות הזולה בארץ? הפעם בדקנו את פערי המחירים בין הסלטים המוכנים בחנויות, פערים שבחלק מהמקרים מגיעים ליותר מ100%. הכתבה של לי נעים. ישראלים רבים בוחרים לקנות בסופר סלטים מוכנים, והחברות מציעות מגוון רחב של אפשרויות וטעמים. השבוע החלטנו לבדוק עם המועצה לצרכנות את המחירים, ולא התפלנו לגלות פערים ניכרים. חומוס נטו של מעדני מיקי לדוגמה, נמכר ברשת ויקטורי ב8 שקלים ו10 אגורות, בעוד שברשת חצי חינם הוא נמכר רק ב3 שקלים ו40 אגורות, פער של כ140%. ואם מתחשק לכם להוסיף כרוב אדום לכריך עם החומוס, שימו לב לפער הזה. כרוב אדום במיונז של אחלה נמכר ברשת טיב טעם ב13 שקלים, ובסופר דבח ב6 שקלים ו30 אגורות בלבד. שוב, אותו מוצר בדיוק, פער של 105%. ובמילים אחרות, בסופר דבח תקנו 2 סלטים של כרוב אדום במחיר של סלט אחד ברשת טיב טעם. קל יותר לרכוש מזון מוכן, אבל על הנוחות הזאת אנחנו משלמים יותר ולפעמים הרבה יותר. אבל גם בין הסלטים המוכנים יש פערי מחיר אדירים. השבוע גם עשינו לרשתות השיווק בוחן פתע. בדקנו בהפתעה סל של 48 מוצרים שקיימים בכל הרשתות, מבלי שהם ידעו איזה מוצרים נבחרו ולא יוכלו להיערך לבדיקה. רשת סופר דבח בעין המפרץ מטפסת בחזרה למקום הראשון, עם סל מוצרים בשווי 583 שקלים ועוקפת את רמי לוי. אבל שימו לב, לא פחות מ7 סניפים של רמי לוי עדיין נמצאים ברשימת הסניפים הזולים. מאילו סניפים כדאי להתרחק? בסניף טיב טעם בנתניה תשלמו על אותו סל מוצרים בדיוק 801 שקלים, 37% יותר מהסל הזול, ש218 שקלים פחות בכיס. בבדיקת הסל השבועי שלנו מובילות רשתות רמי לוי ועינות ביטן, אבל הן גם מובילות בבדיקה המיוחדת של סל הצללים. כלומר, הן מובילות במחירים גם כשהן לא יודעות כשבודקים אותן. הדבר הזה מעיד על אמינות, והצרכנים יכולים לבנות על זה. זהו מבחן הסל השבוע הזה. כמובן גם בשבוע הבא נמשיך לעקוב בדרך לעגלת הקניות המשתלמת בישראל. משרדי האוצר והתקשורת עדיין רבים ביניהם אם